אגיד מערב שבת, כתוב בספר פניני יחזקאל מפחת אברמסקי, שהיה בימי קדם היו הפוגרומים בלונדון, הוא אמר שכשהוא אומר כל בוקר בלבישת הטלית את הפסוק, מיו כל חסדך הולכים עם נעיודום, בצייל כנופך יחסוין. אז הוא אמר, אני אומר לקדוש ברוך הוא, הטלית מרמזת שהבן אדם מכניס את עצמו תחת החסות של בצייל כנופך. הטלית זה 4 כנפות, שהמרמז שהבן אדם מכניס את עצמו לחסות, יש לו מגן, יש לו מקלט בצייל כנפי השכינה. אז הוא אמר, כשבן אדם לובש את הטלית בבוקר, והוא אומר בצייל כנופך יחסוין, הוא מכניס את עצמו במקלט, במחסה של הקדוש ברוך הוא, ברור, הוא אמר שלא יקרה לו שום רע במשך היום, וגם אם נופלות פצצות, הוא נמצא במקלט של בצייל כנופך יחסוין. יחסוין רבו ישראל, זה אותיות י"ח סיבון. י"ח סיבון, השבת קודש הזה, י"ח סיבון, ובכלל כתוב מהרבר בפרוטות בלזר סגון לימי, שכל שבת קודש יהודי נמצא מתחת לסינור של השכינה הקדושה, בצייל כנופך יחסוין, אפרי לך השבת.